אני לא מבין איך ההתנהגות שלך אמורה לקדם אותנו בתפיסת הארנב המפלץ. תהי. האץ'. או, גרומית, יצרנו מפלצת. האץ' הוא המפלצת. לוחות הירח האלה. הם בטח הגבירו את כל התכונות הארנביות הפרימיטיביות של האץ', ועכשיו, כשמופיע הירח, הוא עובר את המהפך והופך למפלצת. או, גרומית. או, אני חושב שזה פשוט פנטסטי. אתה לא מבין, גרומית? או כן, נכון שיצרנו ארנב גנבנב שטורף ירקות, אבל גם נכון הוא שלחדנו אותו, כמו שהבטחנו ללדי טוטינגטון. אלך לספר לה את החדשות הטובות. תשמור עליו שהוא לא יברח לנו.